אבא שלי רוצה את הכי טוב בשבילי. לנסיכה צריך נסיך. מרוקאית? אני לא יכולה לתת לזה לקרות. שכח לזה עם דבר. שלחת להם אריסה? אם אתה רג אותי בגבית שזה שלו. אריסה. איזה דרמה. לא יעזור להם. אני איתך עד הסוף. תראי מה הילד הזה מוכן לעשות בשביל הביטון הזאת. ברוך. מה אתה קופץ? הבלתי. שיהיה במזל טוב. בחורים טובים בהקרנת בכורה, שבת ב-3 ב-YES ישראלי.